מאזינים לרדיו החברתי הראשון. ועכשיו, האנשים להם חיכינו בהגשת איריס לונדון זולטי, כאן אצלנו ברדיו החברתי הראשון. אנשים להם חיכינו הגיעו כבר לכאן קרן אור מתוך ענן מראה שבא הזמן כמו פרחי הבא על פני שדות שלפים יודעים כיצד לשלוח עם הרוח עוד זרעים הם לוחשים ערבות ומבקשים קרבה בנחת מכינים עוד מקום לאהבה חיבור נבנה מרגע של כנות ושביל צדדי מוביל אל יופי ופשטות אנשים חולמים בוראים אפשרויות מוצאים ביחד דרך וכוח לשנות כמו גשמים רבים באים נאספים ברור להם ולנו יקרו דברים טובים אחר צהריים טובים לכם אנחנו ברדיו חברתי הראשון יום רביעי השעה 5 פורים היום אנחנו בתוכנית האנשים להם חיכינו תוכנית שמפגישה אתכם עם אנשים שחולמים ועושים למען ההווה והעתיד של כולנו נמצאות איתנו היום שתיים, אחת פה באולפן, דוקטור מיכל קומם. שלום. מהמכללה האקדמית ספיר. מרכז רותם. מרכז רותם בספיר. ורוני, את שומעת אותנו? בהחלט, אני כאן. יופי, נהדר. זו פעם ראשונה שאני עושה את זה, ואני ממש נרגשת שזה... שזה ש... עובד. שזה עובד, ואתי איתנו ממרחקים. לגמרי. כן. מהצפון הרחוקים והיפים והנעימים. נהדר. אז אתם תציגו את עצמכם כל אחת בתורה, ונשמע ככה על כל העשייה שלכם, המרגשת והנהדרת במרכז רותם. כל אחר הצהריים הזה, כל השעה הקרובה לרשותכן. אז מיכל, את תתחילי? מדהים, כן. אז שמי מיכל, אני עובדת סוציאלית בהכשרה שלי. האמת היא שרוב חיי המקצועיים אני עובדת עם נערות. עם נערות, בפיתוח תוכניות לנערות, ובעשור האחרון אני עושה את זה במכללת ספיר. בהתחלה הקמתי תוכנית קטנה ובועטת, תוכנית שמכשירה הנערות שהיו שם, שהתמודדו בחיים שלהם עם מצבי מצוקה, לשמש כמנטוריות, לעזור לעצמן ולעזור לאחרות. את בעצם לוקחת, תכף נדבר על העשייה, אבל לוקחת בנות שבעצם היו שם ומכשירה אותן, מעצימה אותן ושיוכלו להעצים אחרות, בדיוק. נכון? על זה אנחנו מדברים היום. כן, ולפני כ5 שנים, לשמחתי הרבה, רוני הצטרפה אליי. And the rest is history, כמו שנהוג להגיד. מאז אתם צוות מנצח. אז רוני, שלום לך שוב. אהלן. אהלן, איזה כיף שאת איתנו. כן, זה כיף, זה גם כיף שיש במה לדבר על מה שאנחנו עושות. קוראים לי רוני אייל לובלינג, אני גם עובדת סוציאלית בהכשרה שלי, והיום אני דוקטורנטית. אני חוקרת כמובן את התחום של נשים צעירות בשוק העבודה. החיבור שלי עם מיכל התחיל באמת לפני, אני חושב קצת יותר מ5 שנים, בעצם, את יודעת, יש מי שהאקטיביזם או הפמיניזם בא לה מהבית, ואצלי דווקא הפמיניזם והאקטיביזם בא מהאקדמיה. הייתה לי הזכות בעצם להיחשף לעשייה של מיכל דרך תזה שכתבתי על עבודה סוציאלית פמיניסטית בישראל. וככה
כחלק מהמחקר בעצם הכרתי את תוכנית המנטורינג שהיא הקימה. בעצם את הגעת לזה כבר שזה היה. כן, ופיתחת כן. את זה איתה. כן, וכמו שמיכל אמרה, אחרי המפגש שהיה בינינו דרך המחקר, אז בעצם התחלנו עשייה משותפת, ואני תמיד אומרת שכל מה שאני יודעת על נערות וצעירות, אני יודעת ממיכל. והנה אנחנו כאן. צוות מנצח ביחד. כן. עושות את הדרך הזו ביחד. אני רוצה להגיד, אמרת, קודם כל על השם של התוכנית, ואת אומרת, האנשים להם חיכינו. קודם כל, זו חוויה מאוד נעימה שמחכים לך, כי אני חושבת שבדרך כלל, העבודה שלנו היא להיכנס למקומות שלא בכך מחכים לנו, ואולי יותר מזה, אפילו לא מבינים למה בדיוק אנחנו רוצות לעשות את מה שאנחנו עושות. אז להיות במקום שמחכים לך. כן, אבל המסר החבוי זה אנשים להם חיכינו, זה אנחנו. שאנחנו צריכים לעשות לעצמנו ולא לחכות שאף אחד יעשה בשבילנו. ואני מניחה שזה מה שאתם מלמדות גם את הנערות, וכל העשייה שלכם מתבססת על העצמה הזאת. נכון. אז מיכל, אני אשאל אותך, כי את התחלת את זה, ממה הכל התחיל אותי בתוכנית הזאת נורא מעניין, הרגע הזה או התהליך, אני לא יודעת, חלק... לפעמים זה ככה ולפעמים זה ככה, שבן אדם רואה איזשהו צורך ומחליט לתת לו מענה. יש איזה רגע אצלך או שזה קרה עם ההתפתחות המקצועית שלך? אני רוצה לתאר את זה קצת במונחים אחרים. אני לא חושבת שאין צורך, הצורך קיים, אבל העניין שלי התחיל מתוך, אני חושבת, כאב או כעס או בלבול, לא שלי אישית. אני התחלתי את הקריירה המקצועית שלי בתור עובדת סוציאלית עם נערות במצבי סיכון. ועבדתי בכל מיני שירותי עזרה לנוער. למשל, פתחתי את קורת הגג הזמנית הראשונה, שנקרא מקום אחר בתל אביב. ושם נחשפתי למצב מעניין. הייתה קטגוריה שלמה של נערות שהגדירו אותם, הייתה אז שרת הרווחה אורה נמיר. השם שלהם היה הנערות שעל שולחן השרה. אוקיי, למה בדיוק אנחנו מתכוונים? מדובר בעצם בנערות שכולם, כל המערכת יודעת שאין להם סידור, ולכן הם מובאים לעניינה של שרת הרווחה. מה יהיה איתם? אין לדעת. ואני חושבת שזה השאיר בי איזושהי נחת. באיזשהו שלב, במקביל להתחלת העבודה שלי על הדוקטורט, שגם באופן מפתיע עסק בנערות, נפלה בחלקי הזכות לעבוד בג'וינט במותת השלים, וכאילו הייתה לי הזדמנות להתחיל לחשוב בצורה שיטתית ולהבין שהאי נחת הזה יכול להיות מגובה בנתונים. לא אני הראשונה שחשבתי על זה, היה מי שכתב על זה, והייתה הזדמנות להפוך את הצורך הזה, כמו שאת מגדירה, לתוכנית התערבות. הנחת הזה, לתוכניות התערבות. תוכניות לתפיסת התערבות. עבודה, לדרך שבאה ואומרת, זה לא רק הנערות של שולחן השרה, זה נערות בכלל, שצריך לראות איפה הן, מה הן עושות, איך אפשר לקדם אותן. Mm-hmm. זהו, אז זה מהבטן. ואז הגעת לספיר והחלטת להקים את המרכז, או שהוא היה? בעצם את תוכנית המנטורינג הקמתי ביחד עם דוקטור מרים גולן בתל אביב, לפני 15 שנה או משהו כזה. וכשהגעתי, אחרי שנתיים או שלוש, התוכנית עבדה בתל אביב, הייתה לי תחושה שתוכנית מוצלחת לא יכולה להישאר רק במרכז הארץ או במרכז תל אביב. והצלחתי לייצר תשתית להקמת התוכנית הזאת בספיר, שהביאה באמת, קודם כל הכפילה את מספר הצעירות שנהנות ממנה, גם בתל אביב וגם בדרום, והצליחה להביא מעגלים נוספים של צעירות, צעירות בדואיות, צעירות מהעיירות שבסביבת המכללה, שבעצם יש להם כתובת ובית והזדמנות להתבונן אחרת על החיים, בואי נגיד ככה. רוני, את רוצה להוסיף משהו בהקשר הזה של הזיק הזה? כן, אני רוצה להגיד שבאמת שלימים, זאת אומרת, אני הכרתי את העשייה ואת מיכל שש שנים, אחרי שהיא פעלה כבר שש שנים בספיר, ומה שמעניין בתוכנית הזאת היא שאפרופו הנערות על שולחן השרה, היא הסתכלה על הנערות והצעירות שהגיעו מתוך פרספקטיבה אחרת. בעצם ממקום של להתייחס לנערות על שולחן השרה או נערות בסיכון, היא ראתה בהן נערות שגם יש לנו
העובדות הסוציאליות או נשות המקצוע מה ללמוד מהן, וגם להן יש מה ללמוד מעצמן. זאת אומרת, הן גם יכולות להיות מקור של, של ידע, של השראה, של משאבים. של כוח. אחת עבור השנייה. וזאת הייתה פרספקטיבה, את יודעת, חדשה. בימינו יכול להיות שאת יודעת, היום כבר יש כל מיני מסגרות ש, של צרכנים נותני שירות, ויש, הפרספקטיבה הזאת היא כבר יותר מוכרת, או לחלקנו, אולי בגלל שאנחנו נשות מקצוע, אבל זה, זאת הייתה תפיסה מאוד פורצת דרך כשהיא התחילה. וגם היום, כשאת חושבת על המילה מנטורינג, או מנטורית, או מנטור, את לא חושבת על האדם שנמצא בשולי החברה. את חושבת על אותו אישה, אותה אישה שכבר עשה את זה, שהצליח, כן. שנמצאת באיזה מקום מאוד גבוה חברתית. ופה אנחנו בעצם עושות איזשהו היפוך, זה גם מעשה מאוד פמיניסטי בפני עצמו. לגמרי. זה כאילו לעשות איזשהו ניימינג מחדש למשהו שהחברה תופסת בצורה מסוימת. וזה, העמדה הזאת, המקצועית, לא יודעת, אולי אפילו הפילוסופית, שמיכל בעצם באה ממנה אז, היא משמשת אותנו עד היום. בכל היום המרכז הוא כבר, תכף נספר על ההתפתחות אחר כך של איך בעצם תוכנית המנטורינג הופכת למרכז רותם, אבל הבסיס הזה, המהות שאיתה מיכל התחילה, בעצם משמשת אותנו עד היום בכל התוכניות שלנו, ואני חושבת בכלל, אפילו בעמדה כשאנחנו חוקרות, אפילו בעמדה של חוקרות, אנחנו באות מתוך התפיסה הזאת. זה באמת משהו מאוד חדש, להתייחס אליהם כאל גוף של כוח ושל עוצמה ושל יכולות. ולא רק לבוא לעזור להם, באמת זה מה שאפיין אולי את המקצוע שלכם, או בכלל לגמרי. טוב, אז הקמנו את מרכז רותם. הקמנו את מרכז רותם בהדרגה, אני חושבת. קודם כל, דיברנו קצת קודם בחוץ, מה מניע. אז אני חושבת שיש הרבה פעמים רצונות, אבל בצד הרצונות יש גם פחדים. ולפעמים אתה צריך למצוא את האומץ, או את הפרטנר, את הפרטנרית, או את המקום שדברים מתברגים ושהמסלול יהיה ברור באיזושהי צורה. ואני חושבת שכשרוני הצטרפה, היא לקחה על עצמה לעשות איזשהו סקר. היא קיבלה על עצמה בעצם משימה. עבדנו אז במתכונת של תוכנית המנטורינג ותוכנית בוגרות, שזה היה בעצם להציע הכל מכל וכל לאיזה 300-400 צעירות. ורוני, זה המון. נכון? זה ממש המון, זה כאילו לתת טיפה לכל אחת. ובכל זאת, זה היה לא מעט. את רוצה לספר על הסקר, רוני? בשמחה. כמו שאמרתי קודם, אז כשהגעתי ב-2014, אז היו כבר הרבה צעירות, נערות וצעירות שכבר הכירו את תוכנית המנטורינג, והיו חלק מאיזושהי קהילה. לפעמים הקהילה הייתה משהו ממשי, ולפעמים היא הייתה איזושהי קהילה, לא יודעת אם להגיד וירטואלית, אבל הוא לא תמיד הן ידעו שהן חלק מהקהילה הזאת, אבל אנחנו ללא ספק ראינו אותן כחלק מהקהילה הזאת, וכשבאתי, אז מה שהחלטנו לעשות זה בעצם לחזור לקהילה הזאת, שש שנים הייתה שבעצם עברה בתוכנית הזו. בדיוק, שבעצם עברה בתוכנית המנטורינג, ולשאול אותה מה העניינים, לראות איפה משהו, הם? כן, לראות מה קורה איתן, איפה הם, חלקן היו בקשר תמידי עם התוכנית. יש כמה נערות וצעירות שנשארו בקשר עם נשות המקצוע מאז שהן היו בתוכנית ועד שהגעתי, אבל בעצם החלטנו שבואו נחזור אליהם, נשאל אותם מה קורה, נשאל אותם מה הם הדברים שאיתם הם מתמודדות, או מה הם הדברים שמטרידים אותם ומעסיקים אותם, ומה הם היו רוצות, כאילו במה הם היו רוצות עזרה, או במה הם מרגישות שהן צריכות עוד תמיכה. והסקר הזה היה משהו מאוד פשוט במושגים של מחקר, אבל אני חושבת שהוא בעצם היווה את התשתית לשלב הבא שלנו, כי הוא העלה דברים מאוד מעניינים ומאוד מטרידים. מה למשל? למשל, אחד הדברים שהיו מאוד בולטים זה העובדה ש-70% מהצעירות היו באיזושהי מסגרת של תעסוקה. וכששאלנו אותן במה הן היו רוצות עזרה, אז כולן אמרו שהן רוצות עזרה במציאת, בקידום לימודים ותעסוקה. אוקיי, הם לא אמרו את זה במילים האלה, שהן כאילו מאוד מקצועיות, אבל הם אמרו שהן לא יודעת מה השלב הבא, שהן רוצות שמישהו יעזור להם לחשוב מה על העתיד וכדומה. והיה בזה משהו מאוד מדאיג, כי בעצם מה שאנחנו הבנו מזה זה שבעצם הצעירות שעבדו, זה צעירות שעבדו בעצם בכל מיני סוגי תעסוקה שאנחנו קוראות להם תעסוקה ללא אופק. תעסוקה כזאת, את יודעת, שהיא זמנית, שהשכר בה הוא מאוד נמוך, שאין בה אופק להתקדמות וכדומה. ובעצם ראיתם שזה הצורך המרכזי שלהם.
זה אחד. הדבר השני שעלה בצורה מאוד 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 בולטת זה שלצעירות, ממש צעירות, אני מדברת איתך על נשים בנות 18, 19, 20, 22, יש חובות מאוד מאוד גדולים. של אלפי שקלים ולפעמים עשרות אלפי שקלים מכל מיני סיבות שאין לנו את הזמן להיכנס אליהם עכשיו, אבל דווקא כן הייתי אומרת שחלק מהחובות המטרידים הם חובות למדינה, כי לרשויות, לא דווקא טלפון או משהו, לביטוח לאומי למשל, כשצעירה בת 18 מקבלת מכתב מביטוח לאומי שהיא צריכה לשלם כסף והיא לא מבינה למה היא צריכה או איך לעשות את זה, ואחרי שנתיים פתאום החוב צובר ריבית והצמדה ואני לא יודעת מה, והמשמעות של זה שהחשבון שלה מעוקל והוצאה לפועל, או שהמשטרה גם דופקת לה בדלת, גם סיפורים כאלה היו לנו. וואו, כן. אז זה בעצם הסקר הזה נת... זה, והדבר האחרון היה העובדה השלישית שהייתה מאוד מטרידה, זה שכששאלנו אותן מה הן עושות, אז זו תשובה שלהן, אני מצטטת, הן אמרו יושבות בבית. עכשיו, יושבות איך בבית, זה מסתדר עם התעסוקה? 30 אחוז או 25% דיברו על זה שהן יושבות בבית. בדיוק. כ-30 אחוז, זה היה 26 אחוז, אמרו שהן יושבות בבית. עכשיו, במושגים של עבודה עם נערות או של לימודי נערות, אנחנו יודעות שהרבה פעמים הסיכון או הבעייתיות היא דווקא משהו שהוא מופנם ופנים, שלא רואים אותו בחוץ. בניגוד לנערים. בדיוק, שהרבה פעמים הסיכון והפגיעה קורים בחוץ. אז זה היה מבחינתנו איזשהו אור. נורא רצינית, כן. בדיוק. ועל בסיס הנתונים האלה, בעצם החלטנו שאנחנו נעבור שלב, שאנחנו נרחיב את שתוכנית המנטורינג תהיה איזשהו שער כניסה, והיא תשמש אותנו מבחינת הבסיס שלה, מבחינת התפיסת עולם, כמו שאמרתי קודם. ועוד לא אמרנו כלום לגבי זה ואולי נחזור על זה עוד כמה דקות, על העובדה שבעצם מי שעוברת את התוכניות אצלנו בעצם הופכת להיות חלק מהצוות. יש לנו תמיד כל שנה בין 5-10 בוגרות שהופכות להיות חלק מהצוות שלנו בשכר. אבל אני אחזור ואגיד שבעצם הנתונים האלה שעלו מהסקר גרמו לנו להבין שאנחנו רוצות להרחיב את העשייה שלנו, לפתוח עוד הזדמנויות להשתתפות בתוכניות שמותאמות לצרכים של הצעירות. ואז באמת זה מה שעשינו. בנינו לצד תוכנית המנטורינג עוד שתי תוכניות. אחת מהן היא תוכנית שנקראת התחנה הבאה, שהיא תוכנית לקידום תעסוקתי ולימודי של צעירות בדרום. והתוכנית השנייה נקראת חלון לאקדמיה, שהיא תוכנית שמתקיימת בתוך ספיר, בעצם שמאפשרת לנערות ולצעירות שלנו להשתתף בקורסים אקדמיים לכל דבר, כתף לחטף עם סטודנטים וסטודנטיות בספיר, כן. ולהוביל בתוך הקורסים האלה כל מיני פרויקטים סביב נושאים שמעניינים או מטרידים אותם. למשל, באיזה קורסים? למשל, מיכל, את רוצה להגיד על... קורס אחד זה עבודה סוציאלית ומשפטים, שאנחנו אומרות, קודם כל... הדבר המעניין זה שעובדים סוציאליים לעתיד יושבים ביחד עם צעירות שהן יכולות להיות פונות שלהם או לקוחות שלהם, וזה כבר עושה איזושהי השטחה או איזושהי הומניזציה של המפגש הזה. הצעירות מביאות סוגיה מהחיים שלהם, איזושהי בעיה, שהיא לכאורה בעיה אישית, אבל היא מטרידה צעירות רבות נוספות. וביחד עם הסטודנטים, אנחנו אומרות, הן הופכות את הצרה לפוליטיקה, את הבעיה האישית לבעיה חברתית, ואז אפשר לטפל בה ברמה כזאת. אחת הדוגמאות שלפני כמה שנים צעירות בדואיות הביאו סוגיה תמימה. הן רצו לדבר על הזכות שלהן להתחתן עם מי שהן רוצות. פשוט. זה כאילו מאוד פשוט. כאילו בעיה שמעסיקה רק את השתיים האלה, אבל רק לסיבור האוזן, לפני שבוע נרצחו שתי נשים בישראל בגלל שהם התחתנו בניגוד לבחירת המשפחה שלהם. או הצעירות השנה בתוכנית החליטו לעשות סקר מאוד גדול שעוסק באופן שבו צעירות חובות או מקבלות מענה מהשירותים בנושא של פגיעה מינית. כי הפנייה שלהם הייתה, או ההבנה שלהם היא שהשירות שהם קיבלו היה לא מדויק או לא מספיק, והן מנסות לקדם את הנושא הזה. ואם התחלנו ואמרנו שבתוכנית הראשונית אנחנו רואות את הצעירות כבעלות ידע, אנחנו רואות בתוכניות הנוספות שזה לא רק ידע, זה גם כוח ויכולת לפעול.
והתחושה היא, תכף אני אבקש ממך לשאול אותנו, למה אנחנו עושות את זה במכללה, או מה הערך של הכפר הקטן שיצרנו, אני חושבת שאנחנו יצרנו איזשהו מודל שמראה שאפשר לעבוד בצורה שונה עם נערות ונשים צעירות. אפשר לעבוד בשותפות, מתוך הבנה, מתוך יכולת להיות בצורה... שוויונית. שהיא, כן, שהיא לא להסתכל ברמה של לקוח ונותן שירות. את באמת רואה הבדל בתוכנית שלכם לבין התוכנית שיצאת ממנה בתל אביב? זאת אומרת, לא, אלה תפיסות עולם מאוד מאוד דומות. דומות. התפתחנו למקומות שונים, אבל אני חושבת שגם חלק מהדברים שאנחנו יצרנו ב... לא, מה שאני שואלת, אם האוכלוסייה באזור הזה היא שונה, האוכלוסייה... או הצרכים שלה שונים, נגיד בעניין תעסוקה, אולי יכול להיות ששם זה בעיה עוד יותר גדולה מאשר פה בתל אביב. האוכלוסייה שונה, המציאות שונה, אבל גם ההזדמנויות שונות. אני אגיד שלמשל המכללה, הבית שלנו, יותר פתוחה לקלוט צעירות, גם לסייע כלכלית, גם לפעמים לקבל צעירות עם תנאי שיוכל להתממש בשלב יותר מאוחר, מה שאולי אוניברסיטת תל אביב קצת פחות פתוחה אליו. בפריפריה יש בעיות אחרות, הקושי למצוא מקום תעסוקה ולהגיע ממקום למקום, אפרופו הבעיות של התחבורה. הרבה דברים שונים, אבל... אבל התפיסות הן דומות. התפיסות הן דומות מאוד, כן. בעיקר ההסתכלות אליהן עם הכוחות ו... כן. וככה. איך הן מגיעות, הבנות? אנחנו עושות עבודה מאוד מאוד אינטנסיבית של מה שקוראים בעבודה סוציאלית reaching out. אנחנו מנסות בעצם להגיע אליהן, החל מקשר שירותי רווחה, פנימיות, בתי ספר, כל אחת ואחת מאיתנו. לאיזה גילאים אתם מכוונות? 17 ומעלה. 17. מגיעות לנו בעצם 17 עד 30. עד 30. ומה שחשוב לנו עוד, מערכת שירותי הרווחה עובדת הרבה פעמים מתוך, אני אגיד, גבולות וחפיפות. למשל, אם את נערה, תקבלי מענה בשירות הזה. אם את צעירה, תקבלי מענה בשירות הזה. אם את אמא צעירה, את תעברי לעובדת סוציאלית אחרת. אם התחתנת, אז את פה, ואם התגרשת, אז... ואנחנו מנסות להגיד ואם יש לך, למשל, איזושהי מגבלה פיזית או נפשית, אז גם את עוברת לאגף אחר. אנחנו מנסות לעשות איזשהו... סליחה. כן, תגידי. בסדר גמור. אתם נשמעות לי שאתם מדברות אותו דבר, זה... אתם... אין סתירות. כן, רוני. לא, אני אומרת שמה שאנחנו מנסות לעשות זה לייצר איזושהי סולידריות, בעצם לקחת את ההצטלבות של מגדר וגיל, ודרך המיקוד במגדר ובגיל לראות גם את השונויות שנוצרות בתוך הקבוצות האלה, אבל גם את הדמיון. אחד הדברים שכל שנה עולים, בעיקר, את יודעת, אחרי שהתוכנית כבר עברה איזשהו קילומטראז', זה שהצעירות היהודיות והצעירות הערביות או הצעירות הבדואיות בעצם אומרות שזאת הייתה הפעם הראשונה שהם היו חלק מקבוצה משותפת. בכלל או... בנושא של... בכלל, שהם היו ביחד. כן. או צעירות אצלנו, יש אצלנו בקבוצות צעירות עם מגבלה. בדרך כלל התוכניות שנעשות עבור אנשים עם מגבלה נעשות בנפרד. ואצלנו התוכנית היא בעצם לכולם. אנחנו עושות חיבור, בעצם משתמשות בציר של מגדר וגיל, ומחברות נערות וצעירות שבהרבה מאוד תוכניות לא אין להם את ההזדמנות לעבוד ביחד, או לפעול ביחד, או ללמוד ביחד. אז למי אתם פונים בריצ'ינג אאוט הזה? מה המאפיינים בעצם של הבנות שאתם, נגיד, באים ללשכת רווחה בבאר שבע? אומרים, בטח היום כבר מכירים אתכם, אבל כשהתחלתם. אנחנו... תפנו אלינו את... נפתיע אותך. כן. אנחנו לא אומרות את מי אנחנו רוצות שיפנו אלינו. אנחנו משתמשות במונח אבסטרקטי, אמורפי, מי שהייתה שם, שהתמודדה בחיים שלה עם קושי, ואני תמיד אומרת שבדרך כלל לא מגיעה אלינו מישהי שמתלבטת אם להגיע אלינו או ללכת ללמוד בהרווארד. בדרך כלל מגיעות צעירות שיש להן ניסיון חיים מסוים. עשיר מדי לגילן, אני מעדיפה להגדיר את זה ככה. הרבה פעמים משפחות שהתמודדו עם קשיים מאוד גדולים והנערות משלמות
את המחירים. לא בגלל שהן הנערות הספציפיות, אלא כי הרבה פעמים זה מה שמאפיין מצבי חיים של נערות, כי נערות יש תפקידים מסוימים במשפחות שלהם, הן לוקחות על עצמם דברים כשמשפחות מתפרקות. לפעמים כשיש אלימות במשפחה בין ההורים, הנערות הן חשופות לדברים אחרים ממה שבנים. נערות נפגעות מינית אולי יותר מנערים, והן משלמות את המחירים האלה. עכשיו, גם אם נערה מגיעה אלינו בגלל בדידות או יתמות, שזה מיעוטן של הבנות, עדיין אני חושבת שהחברה הזאת של נערות שמקבלת אותה כמו שהיא, ורואה את האור או את היכולת שלה ללכת קדימה, זו הזדמנות בשבילה. נדה. אז באמת, תגידי, מיכל, למה לקחת התוכנית הזאת והבאת אותה למכללה? מה כל כך מיוחד שם או מאפשר שם? מכללת ספיר היא מקום מדהים. כל מי שמגיע אליו, קודם כל זוכה בטיול, בנופים מדהימים. במיוחד לפני חודש, נגיד, כן. לא, גם עכשיו עוד פורח. גם עכשיו, כן. והמכללה הזאת, איך אני אגיד, היא תאבת חיים, בצד כל החיים באזור שהחיים בו לא פשוטים, ושיעורים לצלילי קסמים בתקופות מסוימות. המקום הזה פורח, ואני אגיד, גם מאפשר לאנשים בתוכו לפרוח. המכללה נתנה לנו בית לעשות את כל מה שאנחנו עושות. אבל שאלת למה אנחנו פועלות בתוך המכללה, מעבר לזה שאולי בשבילי, כמרצה בבית ספר לעבודה סוציאלית, זה מקום טבעי, או לרוני שהיא דוקטורנטית ופניה לכיווני האקדמיה. אז אני חושבת שהמכללה מאפשרת שני דברים. קודם כל, באופן מפתיע או שלא מפתיע, בשבילי המכללה מסתובבים בעיקר צעירים. להגיע למכללה לנשים צעירות זה פרס, זה הזדמנות. חלקן שמחות על ההזדמנות ועל הכותרת של להיות כמו סטודנטית או לנסוע למכללה. יש קבוצות באזור הדרום, נשים בדואיות ונשים אחרות, שלא יכולות להגיע לשירותי רווחה, מחשש לסטיגמה או פגיעה בכבוד או דיסקרטיות כזאת אחרת. ואתם מקום אוניברסלי אני אגיד דלת כניסת... בעיקר מקום מקובל, חברתית ויוקרתי. כן, אבל זה דלת צדדית, כי אנחנו בסוף נעזור לפנייה לשירותי רווחה או לשירותי עזרה נוספים, אבל אנחנו דלת הכניסה שלא יוצרת את הסטיגמה. ודבר נוסף זה שאנחנו נותנות להם אולי איזשהו שם נוסף, איזשהו מעמד חברתי. מעמד חברתי זה לא דבר פעות. לגמרי. זה דבר שנותן הרבה מאוד משמעות בערך. והצעירות שיכולות להיות חלק מהחבורה המקובלת הזאת של מכללת ספיר, זה כבר חוויה זוקפת גב ויוצרת משמעותית אופן. ביותר. כן. אני, אם אני יכולה רגע לעשות אתנחתא תיאורטית בקטנה, אז אחד הדברים, יש חוקר שנקרא, סוציולוג שנקרא מריו סמול, שמדבר על העובדה שהרבה פעמים ארגונים חברתיים או מוסדות חברתיים בעצם יכולים לשמש גשר למשאבים. תחשבי ש... בוא נגיד אם אנחנו מסתכלות נגיד על, לא יודעת מה, משפחות מעמד ביניים, אני מדברת עכשיו בצורה מאוד מאוד סטריאוטיפית, אוקיי? אבל נגיד, היינו רוצות שבעצם ההורים או ההורות, הם יהיו אלה שמנגישים כל מיני משאבים לנערות וצעירות לגבי החיים. והרבה פעמים יש נערות וצעירות או נערים וצעירים שאין להם את ההזדמנויות האלה בתוך המשפחה, ואז ארגונים חברתיים או מוסדות בעצם יכולים לשמש תחליף לדבר הזה. בדיוק, את התחליף לדבר הזה, ומכללה היא מוקד של המון המון ידע. אז אני אפילו לא מדברת רק על הידע האקדמי, אני מדברת על זה שבתוך המכללה יש המון ידע על מה קורה בסביבה, ועל החיבורים האפשריים. בדיוק, כן. על החיבורים האפשריים. יש קשרים אישיים של אנשי המקצוע בתוך המכללה, וברגע שמישהי משתתפת בתוכניות אצלנו, והיא הופכת, היא כמובן יקרה לנו, אז אנחנו משתמשים בעצם בידע שלנו ובמשאבים שלנו עבורה, ואז הם הופכים להיות גם המשאבים שלה. זה מהצד של הצעירות. מהצד של הסטודנטים, או של אני אגיד החינוך או ההשכלה המקצועית, הלו כל הסטודנטים שנחשפים הן כמעורבות חברתית או הכשרה מקצועית בעבודה סוציאלית או פרויקטים נוספים שיש לנו בתוך המכללה,
יש פה השפעה על איזה אנשי מקצוע הם יהיו בעתיד, וזה ערך מוסף. מעבר לזה שבשנתיים האחרונות אנחנו בעצם משתמשות בידע הלא מבוטל שצברנו ב-11 השנים שאנחנו פועלות במכללה, הקמנו יחידת מחקר כדי ללמוד את הפרקטיקה שלנו. יש היום 6 מחקרים שפועלים, ובעוד שנה או שנתיים בתהליכי כתיבה וייצור הידע הזה, יהיה בעצם גל של ידע לנשים צעירות, שיוכל להשפיע על מדיניות, על אנשי פרקטיקה נוספים, על מי שעובד עם צעירים ואולי לא מספיק יודע על מה צריך לעשות גם עם צעירות. ובמובן הזה אנחנו מייצרות גם איזשהו מודל שמשפיע קודם כל על סדרות שלא הולכים ממנה, אבל גם יכול להיות מודל שיפעל במכללות נוספות בעולם, שייצר את הגשר הזה. מדברים היום הרבה בעולם על צמצום פערים, על הפערים שהולכים ומעמיקים. והמרכז שלנו שיושב בעצם, אני אגיד על הגדר, עם רגל בתוך המכללה ועם רגל בחוץ, יכול להיות מודל כזה של צמצום פערים בכל מקום בעולם. את חושבת שזה ישים במקומות אחרים? השיטת עבודה בעצם שאתם מפתחות. אני לא חושבת. את יודעת. אני בטוחה. בטוחה. השאלה אם יהיה המשוגע שירצה לעשות את זה. איזה איש שלא חיכינו ש... בדיוק. שירצה לעשות את זה במקומות אחרים. כן. אבל בינתיים אתם עושות. ספרו איזה סיפור ככה של הצלחה, או איזה רגע של נחת שיש לכם. אני מניחה שיש הרבה. אני גם ביקרתי אתכם, אני ראיתי. זה באמת פרויקט מאוד מרגש ומאוד מאוד מעצים ופמיניסטי וחברתי וכל המילים הגדולות האלה שהן נפרטות לעשייה מאוד מאוד יומיומית ומשמעותית בשטח. לי היה השבוע, רוני את מרשה לי ראשונה? ברור. היה לי השבוע רגע של נחת. יש צעירה שהשתתפה ב3 מתוך התוכניות שלנו, השתתפה בתוכנית המנטורינג לפני 6 שנים או 7 שנים, ואחר כך היא הייתה גם בתחנה הבאה, אחר כך באחת מהתוכניות של חלון לאקדמיה. היא עובדת איתנו כבר כמה שנים, ולשמחתי הרבה, היא סטודנטית לעבודה סוציאלית, שנה שנייה. בספיר. כן. איך היא אמרה לי, השבוע שמעתי אותה אומרת למי שאני תמיד אמרתי, בחיים אני לא עובדת סוציאלית, אני לא אוהבת עובדים סוציאליים, והנה, היא תכף תהיה עובדת סוציאלית. ביום 3 בערב אני פתאום מקבלת ממנה טלפון, תגידי לי, למה את לא עושה שום דבר עם זאת וזאת? קולגה שלי מרצה במכללה. איך לא הכרת לי אותה עד עכשיו? איך לא... אוקיי, בואי תגידי לי למה את עליי מתכוון. לעשות. כן, והיא בעצם אמרה שהיא חושבת שזאת מרצה שמלמדת, לא משנה, גישות נרטיביות. היא אומרת, אנחנו חייבים לעשות משהו איתה. לגייס אותה לתוכנית. לגייס אותה לתוכנית. אני רוצה לעשות איתה מחקר, ואחר כך היא גם באה עם איזה רעיון. הרבה שנים היא התראיינה לכל מיני מחקרים. היא אומרת, אני רוצה להסתכל על כל הרעיונות האלה, וזה יהיה מחקר שלי, שאני יכולה להתבונן על עצמי לאורך שנים. אז אני חושבת שאם זאת לא הצלחה, אז... לגמרי. אכן, אכן, רגע שכזה. כן, לגמרי. רוני? אני חושב, יש המון, איריס, באמת, יש המון, יש דברים קטנים שאני, את יודעת, אני יכולה לבכות מזה שצעירה, שאני, סליחה מיכל, אני כבר מצטטת את זה כל כך הרבה פעמים, אבל אני באמת חושבת שזה נורא, נורא מדגיש. את יודעת, אנחנו יושבות בתוך המכללה, והמשרדים של ההרשמה ושל המכינה נמצאים 3 דקות הליכה מאיתנו. אבל מיכל תמיד אומרת שהם אמנם נמצאים 3 דקות הליכה מאיתנו, אבל לפעמים לוקח 3 שנים, או 5 שנים, או לפעמים 7 שנים כדי להגיע לשם. אז אני חושבת שכאילו בעולם שלנו, הניאו-ליברלי, שמאוד מקדם כאילו תעסוקה ועצמאות כלכלית ותתתי ותתתה, אז כל פעם שיש צעירה שעושה את הצעד הזה, שהוא צעד ענק, לאדם, כאילו, לא לאנושות. גם לאנושות. לפעמים לאנושות הוא צעד... לא, לפעמים לאנושות הוא דווקא צעד טריוויאלי, אבל לה הוא צעד עצום, התגברות על חסמים שבאמת אי אפשר... ואז כמובן שאלה הדברים, אבל את יודעת, לפעמים, סתם, אז זה כמובן ההצלחות שאת יודעת שתמיד אני נורא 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 גאה בהם, ואני נורא גאה ברכזות שמלוות אותן יום-יום, כדי שהן תגענה למקום הזה. אבל יש את ההצלחות, את יודעת, הקטנות האלה, אולי זה קצת כמו עם ילדים.
שפתאום אחת המנטוריות, שלא לא התעכבנו על זה, אבל בעצם הצעירות שמשתתפות בתוכניות, אחרי שהן השתתפו בשנת פעילות, אז הן בעצם יכולות לעבור ולהיות מנטוריות, ולעבוד בעצם, הם חלק מהצוות. כן, זה מה שמדהים בתוכנית הזאת, באמת, אני לא חושבת שזה קיים. היו פה כבר התראינו על תוכניות של מנטורינג, שבאים אנשי עסקים ועושים מנטורינג ל... אבל דבר כזה שהן בעצמן הופכות למנטוריות של דומות להם, זה באמת הנקודה המאוד מאוד חזקה נכון, וייחודית נכון, בתוכנית אז, הזאת. אז נגיד בסיטואציה הזאת, שנגיד מישהי שלפני שנה הייתה משתתפת בתוכנית והיום היא מנטורית, והיא באה אליי כדי לספר לי על איזושהי, את יודעת, איזושהי פגישה שהייתה לה עם אחת הצעירות, ואיך היא עזרה לה, ואיך היא, את יודעת, מחזיקה את הסיפור חיים הקשה הזה, ואיך היא... או שהיא מוטרדת ומודאגת מאחת ה... בדיוק, איך היא מנסה בכל דרך לעזור לה, ואיך זה מעסיק אותה, ואיך היא לא ישנה בלילה מזה. זה, את יודעת, זה דבר... זה ממש מהפך לכל אחד בחיים שלה. כן, יש המון המון רגעים קטנים, את יודעת, שצעירה שאין לה כסף להגיע לתוכנית, ואחת המנטוריות אפילו לא מתקשרת אלינו, כי היא פשוט נותנת לה, ואז אומרת לי, תקשיבו, קיבלתי את זה. כי היא הייתה צריכה להגיע, ו... זה דברים, כי כאילו זה גם מראה את המודלינג, זה מראה שהתפיסת עולם הזאת שאנחנו מרכז, הוא לא רק תפיסת עולם, הוא גם מבין שכדי שהצעירות תגענה אלינו, הן צריכות הסעה, הן צריכות משאבים, גם פיזיים, גם אוכל לפעמים, וגם כסף, וגם whatever. אז הדבר הזה שאת רואה, וזה באמת נורא, אני חושבת, דומה להורים וילדים, שאת פתאום רואה את הילדה שלך או את הילד שלך פועלים באופן שבו את היית פועלת כהורה או כהורה, יש בזה משהו מאוד מרגש ומרשים. מקסים. בנות, אני רוצה לשאול אתכם ככה על תוכניות לעתיד, על חלומות. מה עוד הייתם רוצות שיקרה? אנחנו רוצות שתקום הקרן הפמיניסטית, מרובת משאבים, שכל כלכלת העולם תהיה לצידנו. אני הייתי לפני שבוע באיזשהו פרזנטציה של פרויקט חדש, הייתה שם מישהי שאמרה את הדברים, הביאה את החלום שלי בצורה מאוד יפה. היא אמרה קודם כל שתמיד צריך להיות מישהו משוגע לקדם דברים חדשים, וכל משוגע כזה צריך, היא דיברה בנקבה, אני לא אקלקל, כל משוגעת כזאת צריכה פילנטרופית ש... מאמינה בה. מאמינה בה, ותיתן לה להמשיך להתקיים. זה דבר אחד. מבחינת חלום, אני חייבת להגיד שמה שממשיך להניע אותי זה הבטן. קודם כל, לבסס ולפתח את המרכז הזה. יש לנו הרבה מה לעשות באזור. אתמול הייתי אתם כבר הגעתם למאות בנות, נכון? יש לנו היום 100-120 משתתפות בשלוש תוכניות בשנה. זה המון. המון. אתמול הייתי באחת הרשויות הבדואיות בסביבה, והם אמרו, בואו תעשו משהו בתוך בתי הספר. צריך להכשיר את ה... תרדו בגיל. כן, צריך להכשיר את הצוותים החינוכיים, לאתר את הקשיים של צעירות, לחזק צעירות, לעזור להם לבחור. הם דיברו על העבודה עם השילוש של הצעירות, הצוותים החינוכיים וההורים, ואם היינו נכנסים לפרויקט כזה בנגב, אני מודה לכל הזדמנות כזאת. והחלום האישי שלי זה באמת להקים מין מרכז כזה, או נגיד מיני מרכז כזה, בא לי שזה יהיה בהודו, או בנפאל, או ב... יש הרבה מקומות שהיו זקוקים לדבר הזה, אני חושבת. כן. נערות במצוקה גדולה, בהרבה מקומות. להפך, נערות עם כוחות גדולים. חוזקות, כן, חוזקות גדולות. נכון. אז את רוצה, את חולמת על... הייתי מאוד שמחה. על שכפול המודל הזה. כן. רוני? אני חותמת על זה, איריס. כן? לגמרי. אני חושבת שאנחנו מתרחבות וגדלות יחד עם הצעירות, יחד עם הרצונות שלהם, וגם יחד עם התקופה. כאילו, נכון. התקופה הזאת יש לה שיח מאוד מסוים ומטרות מאוד מסוימות, ואני חושבת שאנחנו גדלות ומתרחבות יחד עם, עם הדברים האלה, ומצד שני אנחנו גם יודעות להתנגד ולבעות בדברים שאנחנו חושבים שצריך גם לעצור ולחסום. וכן, אני גם הייתי רוצה שזה יהיה איזשהו מודל שאפשר לשכפל אותו במקומות בעולם. ואגב, ברור, כאילו אולי בעולם השלישי זה באמת המקום הכי מתבקש, אבל אני חושבת שזה יכול להיות בכל מקום בעולם, גם במקומות הכי מפותחים. אני מסכימה. ויש לי עוד חלום. יאללה.
אני רוצה... חשוב להגיד את זה, זה חשוב. בטח, כי זה גם יהפוך לאמיתי. לצעוק את זה, כן. אני הייתי רוצה שאחת הבוגרות שלנו תנהל את המרכז בקרוב. נכון. בקרוב? כבר יש... מועמדות. יש לא מעט מועמדות, כן. וואו. שיכולות לעשות את זה בצורה טובה מאוד. כן? כן. וואו, וגם שיהיו חוקרות אקדמיות של הנושא. כן, בהחלט. זה יכול לקרות. המכללה, כאילו, איך היא מתייחסת לזה, הנהגת המכללה? כאילו, מחבקים אתכם, מפתחים אתכם? המכללה, איך אני אגיד ככה, גורמים במכללה, גורמים יודעי דבר במכללה. זה משהו להשוויץ פה, התוכנית הזאת. לשאת אותו על דגל. אז אני חושבת שלאחרונה המכללה משוויצה בנו. גם כמו שהתחלתי להגיד, גורמים במכללה, כששאלתי אותם של מי המרכז הזה, אז אמרו לי, שלנו. אז אני בטוחה שהמכללה משוויצה בצדק. לגמרי. טוב, אנחנו נשמע עוד שיר לסיום, אלא אם כן אתם רוצות להגיד עוד משהו, אתם צריכות להודות עוד למישהו, שלא אחר כך יהיה לכם איזה תורמים או שותפים שהייתם רוצות ככה להזכיר אותם. אני לא רוצה להזכיר כל אחד ואחד, אבל כן חשוב לי להגיד, יש את המשפט המצוטט והידוע שצריך כפר שלם לגדל ילד. אני חושבת שלגדל ילדה, בטח ילדה שהיה לה קצת קשה בהתחלת החיים, כפר לא מספיק, צריך מדינה שלמה. ולאורך הדרך היו הרבה שתמכו בנו, החל מקרנות פרטיות, תורמים פרטיים, משרד הרווחה, המשרד לפיתוח הבדואים בנגב, במשרד החקלאות. יש לנו הרבה מאוד חברים ושותפים לדרך, ואני מרגישה שכשאנחנו יושבות כאן ומדברות, אנחנו מדברות גם בשמם. כל הצבא הזה מאחוריכם. כן, וכמובן הצעירות. שמאמינות בנו, שנותנות לנו את האפשרות לגמרי. את ההזדמנות לקחת אותם ביד ו... וללכת איתם. ללכת איתם, לאפשר להם את הדרך הזאת. טוב. ותודה לך, איריס, אני חושבת שזה תהליך גם מאוד... רוני, אני רוצה להגיד לך שאת גם העצמת אותי, כי זו פעם ראשונה שתפעלתי פה את הטלפון. כל צעד קטן כזה, זה עוצמה, זה לא... הנה, עשיתי את זה, ואת נשארת איתנו כל השידור, ולא ירדת. וזה היה פשוט נוח. ולא היו תקלות. ולא היו תקלות, וגם אני רוצה להגיד לכם, זה לא פשוט לראיין שאחת לא פה, ואתם בכזאת... התאמה ותיאום ביניכם, שזה ממש, אפילו זה לא היה בעיה, וזה פשוט... דיברנו על ניהול פמיניסטי, שותפות פמיניסטית. זה קורה ביניכם. כן. אין. ותודה רבה. הכוח הנשי. זה נורא כיף, את יודעת, זה קצת להסתכל אחורה ולראות מה עשינו, זה... זה הזדמנות כזו. זאת הזדמנות מדהימה, כן. כן, אתם עושות נהדר ומרגשות באמת ב... בעשייה, גם במקום שאתם נמצאות, וגם בכל מה שאתם עושות שם, ורק שתמשיכו, שתהיה, תמצאו איזה פילנטרופית, שאולי אני מכירה, שתאמץ אתכם ותיקח את זה קדימה, כי זה באמת, באמת מופלא, ולכל הבנות הנהדרות האלה ש... ולצוות המדהים שלנו. נכון, לצוות שלנו, אורטל ונועם והייג'ר. וכל המנטוריות. כן, ולמנטוריות המדהימות שעובדות איתנו השנה. והסטודנטיות לעבודה סוציאלית. והסטודנטיות לעבודה סוציאלית. וכל הנהלת המכללה, שלא נשכח פה. לא, נכון. יופי, רוני, תהני לך בצפון. תודה רבה, וחג שמח. וחג שמח שיהיה, ונורא כיף שזה יצא בפורים, גם איזה חג כזה של העצמה נשית, של עוצמה, נכון? נכון. אז זה ממש התאים וזה נהדר, ואני מודה מאוד מאוד לשתיכם. תודה רבה לך. תודה. עשיתם...